מריחה את זה? כן. מסריח? זה מהשירותים. שירותים? ראית את הכבשה הזו שלו? כן. גם יש לה שם מוזר כזה. היא סנתה קצת סתרה? לא. כבר לא קוראים לה סתר. עכשיו קוראים לה שקמה! הגאולה הזאת. היא תמיד עושה לי בעיות. אבל אנחנו נדבר. אנחנו? הכל התבהר במהרה. יש לנו בבקשה. יש לך מים חופים בבית? לא, אין לי. לא, באמת אין לי. טוב, שקמה, למה הזמנת אותי לכאן? את מתחתנת או משהו כזה? וואו, שקמה. אם את מתכוונת להתחתן, אני באמת חושבת שעדיף שמיקי לא תשמע מזה, מניסיון. מה הבעיות שלך? אל תתממי לי עכשיו. טוב, סתם, את יכולה להגיד לנו מה את רוצה? די! קודם כל, קוראים לי שקמה! איזה זמן, לצלוח את זה לראש! חוץ מזה חינצות שאני רוצה להזכיר לכם את המצב. אחרי הצבא נסעתי להודו כדי לחפש את עצמי. מצאתי שם את גאולה. את תמצא יקרה שלי שלא יכולה להביא חלב. רגע, אני ממש לא הבנתי. בגלל אמא שלך, גאולה לא יכולה להביא חלב? לא, זה באשמתי. למה את חושבת שזה באשמתך? בסדנת הוויפאסנה שעשיתי בהודו. ויפאסנה? סדנת שתיקה. שלא רק שהובילה אותי להבנה שעליי לשנות את שמי ולגור בבידוד ולבדוק מהמודרניזציה, הגורו שלי. פתח לי מפה אסטרולוגית המסבירה שלפני 5 שנים בליל ירח מלא שמרקורי קרב למאדים ההוא טוען אותה באלקטרומגנטית של נפטון שבשביל החלב של הכוכב פלוטו המורכב מחלקיקי האוויר שבמערכת השמש. ב-20 ליוני של 1999 התרחש ניתוק של שתי הנשמות שלכם. יש את חיטה. היא פוחדת ממני. על מה? היא דיברה קודם?